אחריה לבקשה. אז המלך, ברגע שהיא נעלמה ממנו בת המלכה, שלא, מחפש אותה, בוא נבדוק איפה היא. ובאו והגידו לו שהיא נמצאת אצל המבצר של מים. אז אמרו לו שאותה בת מלך ברכה אל מבצר המים. כי יש מבצר של מים, ושם הם 10 חומות, זו לפנים מזו. וכולם של מים, יש באותו מבצר של מים 10 חומות, וכל חומה זה אחד לפני השני. כאילו אחד חומה, אתה עובר, אתה מגיע עוד חומה, עוד חומה. שזה בעצם הכוונה ש... בוא נמשיך. וגם הקרקע שהולכים עליה שם בתוך המבצר היא גם כן של מים. רבי נחמן אומר, לא רק החומות של מים, אלא גם הקרקע זה של מים. למה רבי נחמן מסביר לך שגם הקרקע של מים? כדי שלא תחשוב שהמבצר הזה יש בו משהו ממשי בדבר כלשהו. כי יכולת לחשוב, אולי הקרקע של המבצר היא ממשית, משהו קשה, אבל רק החומות הן של, של מים. ורבי נחמן אומר לך, לא, לא רק החומות של מים, אלא גם הקרקע של מים. דהיינו, זה בסך הכל מים, זה לא מעבר למים. זה רק נראה מבצר, אבל באמת זה בכלל מים. ויופי המבצר, וכן יש שם אילנות ופירות. הכל של מים, רבי נחמן אומר, בתוך המבצר הזה יש גם חומות מים, גם קרקע מים, וגם אילנות, ופירות של מים, הכל של מים. ויופי המבצר וגודל החידוש של זה המבצר אין צורך לספר. רבי נחמן אומר, היופי והחידוש הגדול של המבצר הזה שעשוי ממים, זה לא צריך להרחיב בעניין. למה? כי בוודאי הוא חידוש נפלא מאוד, מאחר שהוא מבצר של מים. מאחר שזה מבצר של מים. על מה רבי נחמן אומר? מבצר של מים שיש בו קירות במים ו... הרי היהודים מתלהבים שעליהם קרית ים סוף, שעליהם חומה של מים, תאר לעצמך שיש דבר אמיתי, כי מה שיהודים מספרים זה סיפור, אבל תאר לעצמך שיש באמת מבצר של מים, שיש לך חומות של מים, ואדמה של מים, ופירות של מים, זה חידוש גדול ביותר. ושים לב שרבי נחמן בעצם מתאר את המבצר הזה, הוא מתאר אותו בצורה מאוד יפה, הוא מתאר אותו כדבר מאוד יפה, הוא אומר, ויופי המבצר וגודל החידוש שאין צריך לספר. רבי נחמן מתאר את המבצר הזה כיצירת אומנות. למרות שבמשפט הבא רבי נחמן אומר, ולכנוס לתוך המבצר אי אפשר, רבי נחמן אומר, אבל להיכנס למבצר הזה אתה לא יכול, למה? כי יהיה נטבע במים מי שיכנוס בו, מאחר שהוא כולו של מים. רבי נחמן אומר, המבצר הזה יפהפה, מדהים. סוף הדרך, כן? החידוש הכי יפה בעולם, אבל אתה לא יכול להיכנס פנימה למבצר, כי אם אתה תיכנס, אתה תטבע, כי כולו מים. איפה רבי נחמן אומר דבר דומה? בסיפור על המלך הענב. רבי נחמן אומר, מי שרצה לפגוש את המלך הענב, היה מלך שאף אחד לא ראה אותו בעולם, שזה כמובן אלוהים, ומי שרצה לפגוש את אלוהים, היה צריך לעבור דרך ביצה תובענית, שכל מי שעובר שם תובע, שזה בדיוק מקביל למה שרבי נחמן אומר פה, על המבצר של מים, שכל מי שנכנס אליו תובע. איפה רבי נחמן מביא את הדימון הזה עוד דבר, לגבי הנושא של לטבוע, לגבי הנושא של השאלות של החלל הפנוי. רבי נחמן אומר, כל מי שמנסה לראות את אלוהים, כל מי שמנסה לראות את אלוהים, להבין את המציאות בשלמות, זה נקרא לראות את אלוהים, לדעת את האמת, להבין את המציאות בשלמות, זה נקרא לראות את אלוהים. עכשיו, כל מי שמנסה לראות את אלוהים, כל מי שמנסה להבין את המציאות בשלמות, להבין איך הכל נוצר, מה באמת היה שם? מה היה לפני? איך נוצר הרצון של אלוהים? כי הדתיים חופרים ומשקרים ואומרים שיש להם הסבר שאלוהים ברא את העולם. והם עדיין לא מסוגלים להסביר מי ברא את הרצון של אלוהים, מי ברא את יכולת הבריאה של אלוהים, מי ברא את השינוי הראשון, מי יצר את השינוי הראשון? איך מאחדות פשוטה נוצר עכשיו? הם בכלל לא מבינים שהיה אחדות פשוטה. אבל לא משנה, לא ניכנס עכשיו לעניין. בכל מקרה, הרעיון הוא שכל מי שמנסה לחקור את הנושאים האלה כדי להבין את המציאות באמת תובע. אין אפשרות לחקור את הנושאים האלה ולטבוע. אם אתה מנסה להבין את המציאות בשלמות, אחד דינך לטבוע, למוות, למות. ושימו, שזה בעצם יש פה, שימו לב לעניין. מצד אחד המבצר הזה, קודם כל המהות של המבצר במים, מה שהסברנו בהתחלה, שמצד אחד נראה לך מבצר, דבר מאוד חזק, מצד שני הוא בסך הכל מים, זה לא דבר כל כך קשה.
ושימו לב שיש פה שני דימויים. מצד אחד המבצר הזה, זה נשמע מקום מאוד אכזרי. הוא מאוד יפה מצד אחד, אבל הוא מאוד אכזרי. זה כמו בעיניך תראה ולארץ לא תבוא. שכאילו יש משהו מאוד יפה שמראים לך אותו, שאתה ממש רוצה אותו, אבל אתה לא יכול להתקרב אליו, אתה לא יכול להיכנס. אם תיכנס תתבע, מה זאת אומרת? הספר של החלל הפנוי, מצד אחד, אם אתה תגלה אותו, אתה תחווה את המציאות בצורה חדשה, יפהפייה לגמרי, אבל מצד שני, אם אתה רק תעז לנסות להיכנס לשם, אתה תתבע, זה חסר אותך, כן? זה מדובר על השאלות של החלל הפנוי. ורבי נחמן, שימו לב, שלמרות שהוא אומר שאם אתה תיכנס, אתה תתבע, אבל הוא אומר לך שתדע, שאם תצליח להיכנס, בעצם הוא אומר לך במסר סמוי, שאם אתה תלמד, אם אתה תלמד צלילה, אם אתה תצליח להיות סוללן טוב, כן, כי מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, המבצר הוא שמה, אם תיכנס, אתה תטבע. אבל אם אתה סוללן טוב, אם אתה יודע לשתוק מתחת למים, כן, אם אתה סוללן, זה מישהו שיודע לשתוק מתחת למים, שזה מבחינת השתיקה, שזה נקרא השכל הגדול יותר של השכל, אם יש לך את השכל של האחדות, אז המבצר הזה של מים הוא הדבר הכי חידוש בעולם. זאת אומרת, השאלות של החלל הפנוי, שזה נראה דבר כל כך אכזרי, שבן אדם אומר, אני לא מסוגל, הראש שלי כואב מהשאלות האלה, אני לא יכול להבין מה הסיבה לפני הסיבה הראשונה. לא מסוגל להבין. מה המהות של עצמי? לא מסוגל להבין, כי כל דבר שבן אדם מוצא, יש לו עדיין, ומה המהות של הדבר עצמו, ומה המהות של הדבר עצמו. ככה אתה ממשיך בלופ עם הדנסור, וחוזר חלילה. אבל מה אני רוצה, ומה אני רוצה, ולמה אני רוצה, ולמה אני רוצה, מה הסיבה? זה משגר את בן אדם, כן? זה מאוד אכזרי, אם אתה נכנס לשם, אתה תובע. אבל אם אתה יודע לשחות, אם אתה צוללן טוב, כמו שמסופר על הוא, מה שמסופר שם על התורה קרטליטה, הוא שהיה את אותו אחד צוללן שצלל בתוך המים, ואז הוא מצא את הליקוט המורן. ואז הוא מצא שם את האבנים, והוא אמר, זה התכלית, כי הצוללן שצולל בתוך המים, הוא דווקא מוצא את האוצרות. ושים לב שרבי נחמן, למרות שהוא אומר שאם אתה תיכנס למבצר הזה, הוא אומר לך, אבל תדע לך שהמבצר הזה, ויופי המבצר וגודל החידוש של זה המבצר, אין צורך לספר, כי הדבר הכי יפה בעולם זה החומות של המבצר. לא דווקא החומות, המהות של חומות המבצר, כי מצד אחד זה מים, מצד שני זה חומה, מצד אחד זה מים, מצד שני זה פרי, מצד אחד זה מים, מצד שני זה רצפה. זה הרעיון, יש לך פה דבר מפוכו, יש שאין, מצד אחד זה יש, זה דבר חזק, זה מבצר, זה פירות, זה אדמה, זה... מצד שני זה אין, זה מים בסך הכל, והדבר הזה מחרפה את הבן אדם. אם הוא מנסה להיכנס להבין את השאלות של החלל הפנוי, זה הורד אותו הדבר הזה. אבל אף על פי כן, אם אתה תיכנס, או אם אתה אפילו רק מסתכל מבחוץ, אם אתה רק חושב כמה יפה יכול להיות, כמה חיים יכולים להיות יפים אם אני אבין את המציאות, כי עכשיו המציאות על הפנים. כי כל אחד יודע שהמציאות לא משהו, כן, אבל אומר, אדם, אם אני אבין את המציאות, אם פתח לי פה העיניים, אני פעם אחת אבין מה קורה פה במציאות הזאת. והבת מלכה הנ"ל, כשברכה, באה עד אותו המבצר. עכשיו, הבת מלכה שבאה, היא לא ברכה לתוך המבצר, אלא היא ברכה עד הגבול של המבצר, היא עמדה ליד המבצר. והייתה הולכת שם סביב אותו המבצר של מים. מה זה בעצם אומר? זה אומר שהבן אדם, כשהוא בורח, עכשיו הבת מלכה, ברכה, מה הכוונה ברכה? הכוונה היה לה רעי במלך, ברכה. מה זה בעצם? זה מרמז על האדם, שעלה לו בחיים, אז הוא בורח. אבל, לאיפה הוא לא נכנס עדיין? לתוך המבצר של מים, למה הוא לא נכנס לתוך המבצר של מים? והגידו כמה כתוב פה, ויאמרו למלך שהיא הולכת לשים אותו המבצר, והלך המלך בחבלת עושה. כשראתה זאת הבת מלכה, ישבה עצמה שתרוץ לתוך המבצר, כי היא רוצה יותר לדגוע במים, שיתפוס אותה המלך ותהיה אצלו. מה זאת אומרת? הבת מלכה ברחה מהמלך, לאיפה היא ברחה? למבצר של המים, למה היא ברחה דווקא לשם? מה יש שם? ולמה לא נכנסה פנימה? כי היא פחדה לטבוע, כן? אבל מה? ואחר כך היא כן נכנסה פנימה. כי היא העדיפה לטבוע במים מאשר שהמלך יתפוס אותה. וגם, אולי אף על פי כן תנצל ותוכל להיכנס לתוך המבצר של מים הנהר. רבי נחמן פה רומז לנו, מה רבי נחמן רומז? כי אף על פי שאמרנו שאין אפשרות להיכנס למי שנכנס תורה במים,
אבל בת המלכה, שהיא חשבה בגדול, אמרה, קודם כל, אני מעדיפה למות במים האלה, מאשר שהמלך יתפוס אותי. זה שלב א'. ואני לא רוצה להיות אצלו, זה שלב א'. ודבר שני, היא אמרה, אולי אף על פי כן אני אנצל, אבל רגע, זה לא הגיוני. מה זאת אומרת? הבדים כולם שנכנסים פה, איך תנצלי? אבל ככה אמרו, אולי אף על פי כן תנצל, ותוכל להיכנס לתוך המבצע של מים הנעל, ואם אתה תנצל ואתה תצליח, אז היה הרבה יותר טוב מאשר להיות אצל המלך, ששונא אותה. מה המהות פה של העניין? העניין הוא די פשוט, ברגע שהאדם הרע לו, הוא בורח, לאיפה הוא בורח? הוא בורח, מתחיל לשאול שאלות, למה רע לי, למה ככה, למה ככה, מתחיל לשאול שאלות. אבל איפה הוא נעצר? ליד המבצר של המים, ליד המקום שאתה מאוד רוצה להיכנס אליו, אבל אתה לא נכנס אליו. איפה זה? המקום הזה שכולם רוצים להיכנס אליו ולא נכנסים אליו, זה החקירה העצמית עד הקצה האחרון. כולם חכמים גדולים, אומרים שמחפשים את האמת וכו' וכו', כן, אבל אף אחד לא חוקר את הדבר עד לשורש האחרון שלו, עד לשורש הראשון. אף אחד לא מוכן להטיל ספק באמת בהכל. כי אם אתה מטיל ספק בהכל, זה נאבד לך את כל האחיזה, את כל השפיות, אין שום משמעות להיגיון. להטיל ספק, אם אתה באמת מטיל ספק בהכל, אין שום משמעות לשכל יותר. מה כל משמעות לשכל? אף אחד לא באמת מטיל ספק בשכל לגמרי, כן? כי אם אתה מטיל ספק בשכל לגמרי, אז מה שייך אחר כך להשיג מסקנה כלשהי, כדי להשיג מסקנה, אתה משתמש בשכל. ואם אתה תספק בשכל לגמרי, אז איך אתה יכול להשיג מסקנה מהשכל שהשכל עצמו צודק? בכל מקרה, כל אדם ואדם יש נקודות מסוימות שאליהן הוא לא רוצה להגיע, אותם הוא לא רוצה לחקור, כמו אנשים שמפחדים, לחקור ולחפש מה גורם להם לפחד. זה המבצר של מים. יש משהו שהם קולטים, שהם יקלטו מה גורם להם לפחד, זה יכול להיות מאוד שיש להם את החיים, אבל אולי אני מפחד, אני לא רוצה לטבוע שם. או שבאדם נגיד, מפחד לחקור מה הסיבה שבגללה הוא רוצה את הרצון שלו. מה הסיבה? למה אתה רוצה את הרצון שלו? לא מצליח, אני שגע, אני לא יכול לחשוב על זה, כן? זאת אומרת, הבת מלכה בורחת, אבל היא עוצרת ליד המבצר של המים. היא לא מוכנה להיכנס פנימה, היא לא מוכנה להיכנס לתוך החלל הפנוי. לשאול את השאלות הפרדוקסליות, כי היא אומרת, אם אני אכנס למטבע, זה שאלות פרדוקסליות, אין תשובה. אי אפשר למצוא תשובה לשאלות האלה, אם אני אכנס, אם אני אשאל, אני אשתגע. ומה שמתברר, שכשהמלך המשיך לרדוף אחריה, כי מה קרה? המלך הלך לרדוף אחריה, המלך לא נתן למלוכה. אמר, אני ארדוף אחריה עכשיו, את נמצאת ליד הפתח של המבצע, אני ארדוף אחרייך. שמה זה בעצם מרמז? זה מרמז שהמלך הרע, כי בהתחלה הוא היה מלך טוב, אחר כך הוא היה מלך רע, שמה שנקרא מלכות רעה, כאשר מבחינת המלכות של האדם מתקלקלת, זה נקרא מלכות רעה, כאשר האדם חווה את המציאות בצורה שגויה, זה נקרא שהמלכות שלו התקלקלה. כאשר המלך הרע רוצה לפגוע באדם, דהיינו שהוא ממשיך להציג לאדם, כי המלך הציג לאדם, הציג לו. ואז האדם בורח, מתחיל בורח לשאול שאלות, ואיפה הוא נעצר ליד המבצר של המים? הוא לא ממשיך לשאול עוד שאלות, עד כאן, הוא אומר, עד כאן, מכאן אני לא רוצה את הראשון, לא רוצה להשתגע. אבל ברגע שהמלך ממשיך לרדוף אחריה, דהיינו שהאדם ממשיך לראות שרע לו, הוא אומר, אין לי ברירה, אני מעדיף להיכנס לתוך המבצר הזה ולטבוע במים מאשר שהמלך יתפוס אותי. האדם מבין שאין לו ברירה אלא לנסות למצוא תשובה לשאלות הפרדוקסליות. האדם פשוט מבין את זה שאין לו שום ברירה. ולכן הוא אומר, כי היא רוצה יותר לטבוע במים משיתפוס אותה המלך. היא מעדיפה שלטבוע במים, אומר, אבל אני אומר, אני מוכן להשתדע תוך כדי חיפוש, מאשר להמשיך להיות תקוע פה בגיהנום. כי פה זה גיהנום, שלא יעבדו לכם, אבל אנחנו אמרנו, אין דבר כזה בעולם הזה. יש גיהנום ויש גלדת, פה זה גיהנום. הדתיים שאמרו שיש גיהנום וגלדת, צדקו, אבל פה זה גיהנום. אנחנו עושים הרחבה.
העולם יותר גרוע ממה שדתיים אמרו. זה לא שרק אחרי שאתה באמת לא עובדים חלקי גיהנום. פה זה גיהנום, אתה חר בגיהנום.